ללא החשיבה, הכל אפשרי. בואו נפתח את זה. לכולנו בלא יוצא מן הכלל יש אמונות, תפיסות, דעות, שקצת מקטינות אותנו. אוקיי? אנחנו שומעים את זה בשפה שאדם מדבר. הרי אמרתי את זה מקודם כאשר שירי שאלה על המיינד, שאדם פותח את הפה, אתה רואה את המיינד שלו. הוא מדבר בלא, באין, בקשה, בלא יכול, בפחות, באבל, בכאילו. מילים שמורידות אותו, מקטינות אותו, מצמצמות אותו, ובעצם חוסמות אותו מלראות את הדברים כפי שהם. ומכיוון שאנחנו מגיבים מנקודות המבט האלו, מזה שאני לא שווה, לא יכול, קשה לי, גדול עליי, נורא לי וכדומה, הן בעצם מגבילות אותנו ומקבות אותנו בתפיסות מלחיות את החיים שאנחנו רוצים. אנחנו עושים את זה על ידי אותם אמונות, אותם תפיסות וכדומה. ריקות רוצה להביא אתכם לזה שבמציאות יש אין סוף אפשרויות. וכדי שתראו את אין סוף אפשרויות, אתם חייבים להיות ריקים. אז לדוגמה, אם הכוס הזו מלאה, יותר תה לא ייכנס פנימה. אבל אם אני רוקן את הכוס, אני יכול למזוג תה, מים, קולה, whatever, קפה, מה שאני רוצה. פעם מסופר על זן מאסטר נאן הין. נאן הין היה זן מאסטר מאוד מפורסם, חי במאה ה-18 ביפן. יום אחד הגיע אליו פרופסור שרצה להראות את כל הידע העצום שיש לו. הוא בעצם בא לבקש לדעת מה זה זן. אבל כנהוג הוא מלומד, ומלומד צריך להראות את מה הוא יודע. אז הוא יושב מול נאן הין זן מאסטר ומספר לו על האסכולות השונות בבודיזם. הוא מדבר איתו על האינאיאנה ועל התראוואדה ועל המאיאנה ועל הווג'ריאנה. זה המון אסכולות. וכל מורה מה הוא אמר ומתי הוא חי ומה הוא עשה. אבל להזכירכם, הוא מבקש לדעת מה זה זן. אז זן מאסטר מה יכול לעשות? כשמישהו מדבר, מה אתם יכולים לעשות? כן, נכון, נכון, כן. להנהן ולאשר, אוקיי? אז זה מה שזן מאסטר עושה, מענן ומאשר. אבל לפתע הוא רואה את האטנדנט, המשרת האישי, הוא מסמם לו, והמשרת האישי נכנס עם מגש, קנקנטי ושני ספלים, מניח בין המאסטר לפרופסור. כנהוג במזרח, המאסטר מוזג לפרופסור ראשון, במזרח אני פותח לכם סוגריים בסיפור שתדעו, מוזגים חצי כוסות, כוסות קטנים, חצי כוסות, שותים 20 כוסות. בשיח, אוקיי? אבל תמיד חצי. מה זה אומר? זה אומר יש לנו הרבה זמן. אם מוזגים לך מלא, זה אומר תשתה ותלך. אוקיי? אתם תלמדו לאט לאט את התרבות, זה שפה. וצריך ללמוד לקרוא אותה. אז המאסטר תופס את הקנקן בשתי ידיים, ומוזג לפרופסור. והכוס מגיע לחצי, והמאסטר לא עוצר. והכוס מתמלט והפרופסור מדבר, אבל המאסטר לא עוצר. ואז התה מתחיל לזלוג החוצה. אז הפרופסור עוצר את שטף הדיבור, אומר, מאסטר, מאסטר, יותר תה לא ייכנס לספל הזו. אז המאסטר עוצר, מניח את הקנקן ואומר, גם אם אני אשפוך זן לתוך התודעה שלך, זה רק ישפך החוצה. אתה חייב להתרוקן. אז ריקות שמה דקש על להתרוקן. אנחנו אוספים המון. אוספים המון על העולם, אוספים המון אחד על השני, עד שזה נהיה בלתי נסבל להיות אחד עם השני. אם לא נלמד להתרוקן, אין לנו סיכוי לחיות ביחד. וכשאנחנו גם לא רק אוספים, גם מחזיקים, כאילו זה היה האמת, הוא כזה, היא כזו, ממש אין סיכוי לחיים האלה. אוקיי? אתם חייבים ללמוד לשמוט, לחזור לריקות.